הכנסת איילת נחמיאס ורבין, המחנה הציוני. שלום לך, חבר הכנסת יואב קיש, שלום גם לך, הליכוד. נתחיל עם, עם עניין שתי המדינות. תראה, ראש הממשלה נוסע עד סינגפור, מה שעומד שם על סדר היום זה נושאים שקשורים בטכנולוגיה, שיתוף פעולה, יזמות, אבל ראש ממשלת סינגפור לא מרפא מהעניין הפלסטיני והמסע ומתן המדיני, ואומר לו, גם אנחנו תומכים בשתי מדינות לשני עמים. תראי, זה טבעי שהדבר הזה נדחף כל כך הרבה שנים על ידי אובמה, כי בראש סדר עדיפויות והעולם הולך אחריו, אז זה טבעי שלא ביום אחד הדבר הזה ייעלם. אני חושב שטוב יעשה ראש הממשלה שבשיחות עם הפרטיות יסביר בדיוק את עמדת מדינת ישראל. ואני חושב שנכון יהיה, אני חושב שנכון יהיה להסיר מהשולחן את ההצעה הזו ולהתחיל לדבר על אלטרנטיבות. אני, את מכירה, אני בעד תוכנית האוטונומיה, ואני בהחלט חושב שיש מה לעשות, אבל את התוכנית המסוכנת הזו צריך להסיר. אגב, התוכנית שלך אני מכירה. ואני חושבת שגם אזרחי ישראל, לפחות אלה שמתעניינים בנושא, מכירים. אבל מהי התוכנית של ראש הממשלה נתניהו? זה קצת פחות ברור. אז אני יכול להגיד לך שאני גם לראש הממשלה הצגתי את התוכנית שלי, ואני חושב שראש הממשלה, בפגישה ראשונה, כן, לא יגיד לי שאימץ, לא אימץ, אבל אני חושב שהנושא ייבחן. אני יכול להגיד לך, אתה לא משיב לי לשאלה. אני אומר לך, אתה אומר מה אתה תעשה, ואיך אתה תציג לו, והוא יגיב לתוכנית שלך. אני שואל אותך, האם אתה יודע מה יהיה התוכנית של ראש הממשלה? ראש הממשלה יחזור מהנסיעה הזו, ואני מבטיח לך שהנושא המדיני יהיה על ראש סדר העדיפויות, כולל הנושא של הוספת יישוב חדש לאמונה, כולל החלת ריבונות, כולל לאן הוא רוצה להוביל את עם ישראל. לאן הוא, ואיזה תוכנית הוא, אני שואלת אותך על התוכנית הגדולה, על החזון, על 20 שנה קדימה, על 2048, 100 שנה לכינונה של מדינת ישראל. הגזמת, את רוצה תוכנית עד 100 שנה? אז אני חושב, א', שראש הממשלה לא יתחמק במרכאות מתשובה לדבר הזה. אני חושב שהדבר הזה צריך להיות מוסדר גם בקבינט, הקואליציה תישב על זה, ראשי העשיות, המפלגות ידברו על זה, ואני מאוד מקווה ומאמין שבאמת התוכנית שכמו שלי או אחר אורחות שדומות לה, לשם נוביל. כן, חברת הכנסת. הוא מתחמק כבר שנים, אז אני לא יודעת למה אתה מניח שהוא לא יתחמק מהנושא המדיני גם עכשיו. לא היה לו ברירה, כשיושב בארצות הברית. מה זה לא הייתה לו ברירה, אדוני היקר? הוא את נאום בר אילן נסע למיטב זיכרוני, אחד בנימין נתניהו. את שמעת את נאום בר אילן, הוא שם הגדיר בדיוק את ההישגים שלו. בין השאר זה נושאים ביטחוניים, ובין השאר דברים שהם לא עמדו בהם. אני מסכימה להגדרתו של נתניהו מדינה מינוס. למה אתם מסכימים? תצטרפי לליכוד. למה אתם מסכימים? אני מסכים לאוטונומיה. לדעתי גם אם היית שואלת הרצוג, הוא היה מסכים לזה. אני מסכים לאוטונומיה, אבל מה שאני יכול להגיד לך, במילה אחת, שכשיש נשיא אמריקאי 8 שנים שדוחף בכל הכוח עם אג'נדה, שראית גם מה אומר קרי ביום האחרון לתפקיד שלו, אבל רק נשיא אמריקאי, אז ראש הממשלה נאלץ לתמרן 8 שנים, ועשה את זה די בהצלחה. ידידי, אני רוצה להיות עיתונאית לרגע, ואני רוצה להקשות עליך, ובגלל זה גם הנחתי את הצעת החוק לסיפור שטחי C, משום שבסוף, אני רוצה, אני יודעת, אני רוצה להניח את הנושא המדיני מחדש על סדר היום, כי הוא לא באמת קיים יותר על סדר היום. בואי נגיד מילה אחת על החוק הזה. החוק הזה נגזר מנאום בר אילן? החוק שאת יזמת? לא. החוק הזה נגזר מזה שכל הזמן מדברים, רגע, את שטחי C נורא נורא קל לספח. אני אסביר. את שטחי C נורא נורא קל לספח. בואו רגע נגיד לצופים הנאמנים שלנו, מה זה C? A זה הערים, B זה הכפרים, ו-C זה כל מה שנשאר באמצע, ששם נמצאים עיקר המתנחלים, אבל צריך להגיד משהו. אתמול אני הייתי בביקור... לא, אין התיישבות ב-A ו-B. לא, אמרתי ב-C. אמרתי. 100% לא עיקר. עכשיו, אתמול הייתי בביקור בשומרון בהזמנת יוסי דגן ובועז העצני, הייתי שם גם עם בני קצובר, הלכנו לדבר על הדברים שאנחנו לא מסכימים עליהם, עברתי בשטחי B, הגעתי לשטחי C, זה כמובן יפה בצורה עוצרת נשימה, אבל גם מרתק לראות כמה הדעות בימין חלוקות, והעובדה היא שלממשלה הזאת אין חזון. הנחתי את הצעת החוק, הנחתי את הצעת החוק, משום אני לא מחפשת אגב להביך את הממשלה, האופוזיציה, התפקידה, אולי לאתגר את הממשלה, לא להביך, הממשלה הזאת היא גם הממשלה שלי. אני רוצה לאתגר את הממשלה. שיבואו ויגידו, שרת המשפטים שקד בשבוע שעבר אמרה, מה, את שטחי סין נורא קל לספח, זה בסך הכל 100,000 פלסטינים, אין בעיה לתת להם זכויות אזרח וסוציאליות. רגע, חכי. את מתכוונת שהחוק הזה יעבור באמת? נניח שמרימים את הכפפה, את לא רוצה שהחוק הזה יעבור? לא, אני לא רוצה, אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה שאנחנו נקיים דיון אמיתי. בשאלה אם אני אצביע בעד או לא, היא שאלה חשובה. היא שאלה חשובה, אבל היא לא השאלה העיקרית. זה קצת, זה פותח סוגריים לעניין אחר, אז קצת מוזיל את נושא החקיקה. בכלל לא. כשמגישים הצעת חוק שהן הצהרות חוק, ועכשיו זה אתגר לממשלה וכן הלאה. אני רוצה להגיד משהו, הנה, התמודדתי עם השאלה, האם אני מניחה את הצעת החוק הזאת, כן או לא, חצי שנה.
כי אני לא מגישה את הצעות חוק סדרתית, יואב קיש יודע את המדיניות שלי בעניין הזה, הגשתי לדעתי כבר במצטבר אולי 20 הצעות חוק מאז שנכנסתי לכנסת, לא בכנס הזה. כן, אני חושבת שיש חשיבות להצעה הזאת, ומדוע היא אינה גימיק? משום שאם הייתי באה ואומרת, בואו נספח את כל יהודה ושומרון, כמו שעובר חבר הכנסת גליק, הוא אומר, בואו נספח את כל יהודה ושומרון וניתן זכויות אזרח מלאות לפלסטינים שחיים בשטח. רגע, יש לך חבר כנסת אחר בשיעה, לא תאמין, שאומר, ואפילו קרוב לדעותיך, שאומר, בואו נשמר את הסטטוס קוו. איך את מקדמת את הדיון, או איך את מקדמת את החזון שלך, שאת מציעת החוק הזאת, שאת לא מוכנה להצביע בעד. כי חייבים, אני עוד לא אמרתי מה אני אעשה, אם ההצעה הזאת תגיע לדיון. יש פה, ברור שיש פה בעיה נלוות, כי אני לא רוצה שיספרו את שטחי C, אבל אני רוצה שהממשלה תבוא... את יכולה להצליח יותר מדי, את יודעת, רוצה... את יודעת שהקואליציה כן, יכולה לעשות לך תרגיל, תרגיל ודווקא לתמוך בהצעת החוק שלך. הקואליציה יכולה לנסות לעשות תרגיל, ואנחנו יודעים איזה תהליכי חקיקה עוברים בבית הזה, ואני אומרת לך שהקואליציה לא תתמוך בהצעת החוק הזאת, בוועדת אוקיי. שרים, לא אצלי, אוקיי. לא אצלי. בוועדת שרים לחקיקה, אנחנו יודעים שלא רוצים להעביר את הצעת החוק הזאת, ואני אומרת, אני רוצה בעיקר שהקואליציה, חבר הכנסת קיש, שהוא חבר ועמית שלי, אמיתי, להרבה מאוד נושאים אחרים. אני רוצה שתבואו ותגידו לציבור מה אתם רוצים. הוא אומר מה הוא רוצה. אבל הוא אומר מה הוא רוצה. אני רוצה להסביר לך מדוע... היא רוצה שראש הממשלה יגיד, לא אני אמצא. נכון, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך דבר אחד. קודם כל, אני דווקא שמח על הצעת חוק שלה. אני מודה... בוודאי שאני אתמוך בה. אני מודה שלא קראתי אותה, זאת אומרת, צריך לראות רק את העניינים, אבל באופן עקרוני, כן, אני בעד החלת ריבונות, בוודאי ובוודאי, אני הייתי הולך לתוכנית אוטונומיה, ועושה את זה בצורה מושכלת כפי שאני מוביל. אבל יש פה מסר מאוד חשוב. אני מבין את הטריגיות בעניין הזה, אבל מצד שני צריך לזכור שבסופו של דבר השיח חייב להתקיים, ואני מאוד שמח שהשיח הזה עולה, ואני מאוד שמח דווקא על שיטה יצירתית. אני חייב להגיד שאני לא זוכר, את יודעת, הצהרות חוק יש מלא, אבל כזו שיטה מתוחכמת של להביא לדיון, לא נתקלתי בה יותר מדי בכנסת. מה גרם לי, מה היה הטריגר שבסופו של דבר החלטתי? כשחוק ההסדרה עבר כהצעת חוק פרטית, כלומר לממשלה אין מדיניות, זאת אומרת הממשלה לא מחליטה מה גורל עמונה ומה גורל תשעת הבתים באופרה, אלא חבר כנסת, אלא חבר כנסת מן השורה. הסיבה הייתה בגלל התנגדות היועץ המשפטי לממשלה. כן, אבל לא, אחרת היו מוגש ממשלתי. לא, החוק הוגש, סליחה, יואב, אני אזכיר לך, חוק ההסדרה, תקשיב שנייה, אבל חוק ההסדרה במקור הוגש על ידי חבר כנסת מן הבית, אנחנו יודעים את זה. אני הראשון שהגיש את זה בבית הזה. אני כבר לא זוכרת את הסדר, תסלח לי. אני מתנצלת, אני לא רוצה להזיק לפריימריז של יואב, אז נניח שהוא ראשון. אני אומרת לכם באמת, ברגע שהממשלה לא קובעת מדיניות ולא אומרת לציבור מה החזון שלה, ותודה על המחמאות, בסוף אנחנו נדרשים כאופוזיציה לבוא ולשאול את השאלות האלה, גם בצורה הפחות רצויה אולי. אז בוא נדבר על החלק של מפלגת העבודה. ועל אותו, אותם מגעים שהיו ליושב ראש העבודה, יושב ראש המחנה הציוני יצחק הרצוג, עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, לפני קצת יותר משנה, סביב כניסה אפשרית לקואליציה. את היית מאלה שהתנגדו, עד כמה שאני זוכרת, אמרת לו שאתם לא תצטרפו בכל מחיר, גם כשהוא אמר לכם שיש פה הזדמנות, יש פה חלון הזדמנויות חד פעמי, הוא לא אומר את זה כל פעם. הוא אמר את זה בתחנות מסוימת, ובתחנה היא כשהוא אמר את זה, נדמה לי שאפילו את לא ישבת פנים על פנים עם יצחק הרצוג, ושאלת אותו, מה? למה יש חלון הזדמנויות עכשיו? אז אני שאלתי, לא. אני התנגדתי לכניסה לממשלה, כי בסופו של דבר, כפי שצפיתי לצערי, נתניהו סגר, טרק את הדלת, גם על ההזדמנות המדינית הזאת שנקרתה בדרכו. את יודעת, היום ברטרוספקטיבה על המפגש בבית הלבן, אני מסתכלת, לא בלעג, כי אני לא אגיד לראש הממשלה, אבל בעצב נורא, אתה מדבר על הזדמנות אזורית, ההזדמנות אזורית הייתה פה. הנה, את אומרת, בהפוך על הפוכות מגישה את הצעת החוק הזאת, בהפוך על הפוכים, הייתם אומרים לו, אני אמרתי כל הזמן, לא. אז אני אגיד לך, מה אני אמרתי על הרצוג? אז אני רוצה להגיד לך מה אני אמרתי על הרצוג. אמרתי, א', ששמורה לו פררוגטיבה לנהל את המסע ומתן עם ראש הממשלה כיור אופוזיציה. אבל תקשיבי שנייה, זה לא בלתי סביר שיהיה לנו קשה להאמין לנתניהו. להרצוג אני מאמינה, ואני אגב כן אמרתי לו. אתם לא האמנתם לו. לא, האמנתי להרצוג, לא, זה לא נכון. אני שמעתי חברי כנסת מהמחנה הציוני שאמרו שם, לא מאמינים לו. אבל אני לא יכולה לדבר בשם ח"כים אחרים, אני יכולה לדבר בשם עצמי. בשום שלב, בשום ראיון, אני לא אמרתי שאני לא מאמינה להרצוג. להפך, אני אמרתי, תראו, מדבר הרצוג על הזדמנות אזורית. קשה היה לדמיין את זה ולראות את זה באותה צורה, ואני כן ישבתי מולו. והוא הסביר לי, הוא לא יכול היה להסביר לי את הכל. הוא לא יכול היה להסביר לי על פסגת עקבה. בכל זאת יש סודיות שנגזרת מהמגעים. אז למה הוא שמר את זה בסוד כל כך הרבה זמן? כלומר, למה בסוף אנחנו יודעים את זה דרך אנשים של קרי? כי הוא איש זהיר, ופוליטיקאי לא שגרתי, ותקפו אותו וירו בו חיצים בצורה בלתי רגילה, כולם, כולל מתוך המפלגה שלנו. היום בישיבת עשייה תתנצלו בפניו? אתה חושב שהוא יקבל התנצלות? אני לא מרגישה שאני צריכה להתנצל, אני לא עלבתי בו ולא פגעתי בו, ואני אמרתי שיש לו פרוגטיבה לנהל את זה. אני לא מרגישה שאני צריכה להתנצל בפניו, אבל אני כן שמחה שהדברים נחשפו כפי שהם. אני חייב להגיד, אני
קודם כל זה לא במפלגה שלי, אז אני זהיר, אבל אני חושב שבעניין הזה הרצוג לתפיסתו הראה מנהיגות. נכון. הוביל מהלך במנהיגות. לדעתי, הנשים במפלגה שלו ניצלו את זה למחנאות בשביל לתקוף אותו. היו יכולים להתעלות טיפה על רגע, אני יכול להיות שלכל צופה מהצד, שקצת מבין דינמיקה ומה קורה במזרח התיכון, יכול היה להבין שהרצוג והדיבורים שיש פה משהו, ואני לא מדבר על מידע שידעתי. יואב, שהיה שיתוף פעולה בין ח"כים אצלנו, היה שיתוף פעולה בין ח"כים אצלנו לשרים אצלכם בממשלה שהתנגדו לכניסה שלנו. מה שאני רוצה להגיד, אז אני אומר, בסופו של דבר, המחנאות ניצחה את המנהיגות. נתניהו אמר אתמול בישיבת שרנו, הוא אמר, לא קרי יזם את המהלך כפי שפרסם ברק רביד בעיתון הארץ, זו הייתה יוזמה שלי, יש ויכוח על זה, ראיתי גם דיווחים כאלה וגם דיווחים אחרים. אני דווקא הולכת עם ראש הממשלה נתניהו, שאומר שהוא זה שיזם את אותה פסגה אזורית. בא היום השר אלקין, שהוא היום ממלא מקום ראש הממשלה לעניין כינוסו של הקבינט המדיני-ביטחוני, אם יהיה צורך במהלך הביקור של ראש הממשלה בסינגפור. ומה הוא אומר? הוא אומר, אני תרפדתי את הוועידה הזאת, ואני גאה בכך שתרפדתי, אז אני לא כל כך מצליחה להבין מי מנווט את הספינה המדינית הזאת. ראש הממשלה, כשהוא נסע לביקור אצל טראמפ, אמר, אני אנווט, אני מחליט, אני מנהיג. מתברר היום שהוא לא הוא זה שמנהיג, אלא חברי כנסת ושרים בליכוד, הם מתמרנים לפי האג'נדה שלהם. אנחנו בשיאה דמוקרטית, ראש הממשלה מוביל מנהיג ומנווט, אבל הוא מתחשב גם במה שחבריו לסיעה אומרים. אם נתניהו הוביל מהלך לפגישה עם עבדאללה מלך ירדן, עם הסיסי נשיא מצרים, עם ג'ון קרי בחסות אמריקנית, תוך הסכמה שחוזרים ליוזמה האזורית, מה קרה? ראשית, אני צריך לך דעתי גם בעניין. אני בעד יוזמה אזורית, אני חושב שזה הדבר הנכון. יש לנו אינטרס... רגע, תני לי לענות לך. אני עונה לך. אני עונה לך. יש לנו אינטרסים משותפים עם רבים ממדינות הערביות הסוניות המתונות. אבל לא יכול להיות שנלך ליוזמה אזורית שידובר בה על פינוי לפי קווי 67, ואת זה צריך לטרפד. ואם המשמעות הייתה שהרצוג נכנס, עכשיו אני מדבר כאיש פוליטי, בסדר? אני שואל אותך נתניהו עכשיו. מה שאלקין אמר, אני לא שמעתי את מה שהוא אמר, אבל אני יכול להגיד לך מה אני מכיר, שהמהלך שאני הייתי שותף לו, היה לטרפד את הכניסה של הרצוג לממשלת האחדות, כביכול. אני הבנתי את זה, כי לתפיסתי, המשמעות הייתה ללכת למדיניות של עקירת יישובים ונסיגה לקווי 67. לזה אני מתנגד, ולכן אני גם נלחמתי בזה. גבו של נתניהו, אתה ואלקין. למה מאחורי גבו? כי זה היה עם חברי כנסת. מה פתאום? יואב, תאמרו, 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 תאמרו. כשאני אגיד לכם מה אני עשיתי. אני אגיד לכם מה אני עשיתי בצורה חיבור. אני כתבתי. היו שרים בממשלה ששיתפו פעולה עם חברי כנסת מהסיעה שלי כדי לטרפד. אז זה אני לא... אני לא אמר שם. שם אני ברור לך שאני לא מתעסק ברמה הזו. אז לכן אני אומרת, אולי זה לא אתה. אבל אני את דעתי אגיד, ואני אמרתי, אני חושב שהייתי הראשון שאמר שצריך להכניס את ליברמן לממשלה, שאסור להכניס את הרצוג, כי המשמעות תהיה נסיגה, והמשמעות תהיה עקירת יישובים. אין כן נותן לעצמו את הקרדיט. לא, אני אמרתי את זה ציבורית. יכול להיות שהוא עשה מהלכים מאחורי הקלעים. אני לא יודע מה אלקין עשה או לא עשה. ציבורית, ולכן אני גאה בזה. אמרתי את זה בצורה הכי ברורה. ואתם מאחורי גבו... בצורה הכי ברורה. לא, ואני אומר את זה אחרת. לא, יואב. אחר כך אתה אומר שזו דמוקרטיה במדינה. באותו שבוע שהיה מסע ומתן, אני מזכיר לכם. היה מסע ומתן אינטנסיבי עם הרצוג. ואחרי זה, ואני באותו שבוע אמרתי... אני אמרתי, צריך להכניס את ליברמן. וזה היה מסג, אני לא הייתי במסע ומתן, אני לא הייתי בין אלה שהיו בה... אתם, תקשיב שנייה. לא, מה זה אתם? לא, רגע. אני הלכתי לכיוון שאני מאמין בו. אתה אמרת, במידה מסוימת בצדק במפלגה שלי, להרצוג באופן, לפחות מחלק מחברי הכנסת, היה מאוד מאוד קשה לקבל תמיכה, אני מדברת כרגע, התמיכה המוסרית ללכת ולנהל את המסע ומתן היה לו מרבים מחברי הכנסת. אבל בסוף את התמיכה העניינית, הוא ספג כאלה קיתונות של אש מתוך הבית, אבל מה זה שונה מאיך שאתם חישקתם את נתניהו, כולל איך שחישקו את נתניהו בשבוע שעבר כשהוא נסע לפגישה עם טראמפ. הכנס הזה של הריבונות, זה היה חישוק פר אקסלנס, ככה לסנדל אותו, כדי שהוא לא יוכל לחזור על העניין הזה של לך, שתי מדינות לשני עמים, כולל ההגדרה שאני מקבלת של מדינה מינוס. לא, הרי... אז אני אומר לך, אנחנו הלכנו למהלך, דרך אגב, לא עם סכינים ולא מאחור, אגב, חזיתי, שאמרנו, אני אמרתי, אני צריך את ליברמן בממשלה ולא את הרצוג. עכשיו, רגע. מי היה המהלך החזיתי הזה? אין בעיה, סכין בעין זה פחות או יותר מסכין בגלל. לא, כשאני שומע שיש... לא, אבל עכשיו אני אומר לגבי... רגע, חבר הכנסת קיש, אני לא אתן לך להתחמק. לא, אני רוצה לענות לה, היא עוד לא תן לי לענות על שאלה. היא אמרה,
איך, מה ההבדל? אני אגיד לך מה ההבדל. אני הלכתי מעמדה פוליטית, מתפיסה מדינית, שאני חושב שזה הדרך הנכונה. לא הלכתי בשביל למנוע, כדי שלא יהיה חס וחלילה, הוא יהיה שר החוץ, וכיסא כזה או אחר. תחליט בעד מה אתה. רגע, אני בעד לקדם תפיסת עולם, לא לפסול, לא לפסול בגלל כיסא. חבר הכנסת, כשאדם מקים חזית פוליטית נגד כניסתו של הרצוג, מהלך שראש הממשלה הוביל אותו, עד כמה שאנחנו יודעים, גם לא הוכח, זאת אומרת שאתה מקים חזית פוליטית נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני מקים חזית פוליטית לקדם רעיון שאני מאמין בו, ואם ראש הממשלה באותה נקודת זמן הלך לכיוון הפוך, אז כן, אז גם אם זה אומר שהמשמעות שלי בשביל להילחם על על האידיאולוגיה שלי היא להוביל מהלך משמעותי, כמו שעשיתי אז עם ליברמן, כן, אז אני אעשה את זה בכל הכוח. אני מצטערת להגיד לך, כיוון שאני שומעת, גם סביב הצעת החוק שלי, בסופו של דבר, הימין לא מציג שום חזית אחידה. אצלנו בסך הכל, כל הזמן מאשימים אותנו בזה שאנחנו נטשנו רעיון כזה. בסופו של דבר, גם ההיפרדות, גם שתי מדינות לשני עמים, שתי מדינות ומדינה, מדינה אחת פלוס ומדינה אחת מינוס, בסדר? מבלי, באמת, מתוך ניסיון אמיתי לוודא, איך אמרת, 2048, אני חושבת על 2048, בשביל לוודא שאנחנו נהיה כאן ציונים יהודים ודמוקרטים לאורך שנים, אתם מכשילים את זה בכל פעם. תתמכי בתוכנית האוטונומיה, וזה מה שאני אגיד. תוכנית האוטונומיה, אדוני הנכבד, ראש ממשלת הליכוד, ראש ממשלת הליכוד, בגין, לא הלך על האוטונומיה בשנת 80. אתה רוצה עכשיו לעשות רוורס לאוטונומיה? בוא נראה אם זה יצליח. תודה רבה, חברת הכנסת אילת נחמיאס ורבין.